שגם מקוואות גאים לעמוד מאחורי עשרות מקוואות המתוכננים היטב בעיצוב וכשרות מהודרת. אנחנו נעשה הכל כדי להגיש לכם יצירה יהודית מפוארת, מקווה כשר ומהודר בארץ או בחו"ל, כי זה המומחיות שלנו. אצלנו בחברת שגם מקוואות תקבלו מענה בליווי אסטרטגי ומחושב הכולל את כל שלבי הבנייה של המקווה או בליווי הלכתי נקודתי בתוך תהליך בנייה. אנו נלווה אתכם עד לגמר התהליך, החל מבחירת חומרי גמר, פריסות של הקירות והריצוף, ורשימת קניות בכמות מדויקת. הדמיות ריאליות לפי הצורך, להרמוניה וחוויה מושלמת. זה טור אחד שמלווה בניית מקוואות מעל 30 שנה. אני ממליץ על שגם מקוואות העובדים על פי ההנחיות שלי. קבלו תכנון ברור ומפורט, ליווי פיקוח הלכתי צמוד, כדי שהמקווה שלכם ייצא בתכלית הנוחות וההידור. שגם תכנון מקוואות על פי ההלכה.